ليه اللي دفنوهم ماتوا كلها مش لوحوش ولا سيوف؟ ليه اللي دفنوهم؟ שלום, מר סוקולר. אני יכולה לקרוא לך מרקי? כן. מתחילים? ביום שבת באו שני חבר'ה ואמרו לי, אתה צריך להצטרף אלינו. שאלתי מה יש פה, אז אומרים, צריכים ללכת הלילה לטנטורה. היינו איזה ימים גם כן, אחרי זה ההרוגים צריכו לקבור אותם, למה? אז קברנו אותם, אני לקחתי פועלים מפרדיס, קברנו אותם, וזהו. כמה נהרגו? איזה 270-80 אני קברתי אותם. לאחרי יומיים באתי, היה גבעה כמו הר, הם התנפחו, ואחרי זה ירד. He's totally nuts, the Sokoler. You know how many autosuggestions, inventions, imaginary fictions he collected throughout these 50 years. The issue is, what is the relative value of different kinds of sources? I am considered a radical on this issue. I don't believe witnesses. And Teddy's thesis was about 90% or so based on oral evidence, which is good for folklore, but not for history. Teddy technically did all the evils in taking the evidence. He mixed up what he was told, what he wrote in his paper, what he was thinking, and it's all a salad. You cannot differentiate them. But you never listened to the actual audio tapes of the Hebrew? No. The whole work was error after error. I think that a student that wrote such a lousy, sloppy work should be thrown out of the university. He's not entitled to its defense. ההתנצלות. ברצוני להבהיר, כי לאחר ששבתי ובדקתי את הדברים, ברור לי מעל לכל ספק, כי אין כל יסוד לטענה, כי בוצע בטנטורה הרג של אנשים לאחר קניית הכפר. אני מבקש להבהיר, כי הדברים שנכתבו על ידי הובנו ככל הנראה שלא כראוי. ואני חוזר בי מכל מסקנה משתמעת מהעבודה בדבר התרחשותו של הטבח ובדבר הרג של אנשים חסרי מגן וחסרי נשק. על החתום, טדי קץ. אני עשיתי כל מיני טעויות בחיים, אבל כנראה שהטעות הגדולה ביותר בחיים שעשיתי הייתה ההתנצלות הזאת. ואני כמובן מצטער על זה עד היום. מאוד. כמו שהבנתי בדיעבד, במשרדו של עורך דין ארדניסט התכנסו טדי קץ, אשתו נדמה לי, עוד עורכי דין, עורך הדין שייצג אותו מן ההתחלה, אטלס, מי חסר? אני חסר. באים לאדם שיודעים שאני מגן עליו, שאני עורך הדין שלו, בלעדיי, אוסרים עליו להודיע לי לבוא לאותו מפגש שהתרחש בלילה. איך אפשר להגדיר את זה אחרת מאשר חטיפת בן ערובה? הדבר הזה הוא מחפיר ומביש את חטיבת אלכסנדרוני. אתם רוצים להגן על שמכם? ככה אתם עושים את זה? הוא בא
אחרי שהתביעה בוטלה, ואמר לי, תעזור לי, אני לא יכול לחיות עם זה, תבטל לי את ההסכמה. וביקשנו לבטל את ההסכמה, אפשר היה לבטל את ההסכמה, אבל השופטת סרבה, הגשנו ערעור לבית משפט עליון, הוא גם סירב בית המשפט העליון, ובסופו של דבר היה טדי קץ מול קבוצה שלמה, שכולם רצו לקבור את זה, לקבור את המשפט הזה, ואולי אפילו לקבור את טדי קץ יחד עם המשפט. האוניברסיטה הייתה צריכה לומר לבית המשפט, עם כל הכבוד, העניין הזה הוא עניין של ויכוח אקדמי. מכאן ועד הורדת העבודה של טדי קץ מהמדפים של הספרייה, על המדפים של הספרייה יש, להבדיל אלף הבדלות, גם מיינקאמפף של היטלר מונח על המדפים של הספרייה. חסר היה רק לשרוף אותה. כשהאוניברסיטה מתייצבת לצד התובעים בבית המשפט, ולא באופן נחרץ לצד כותב העבודה והמנחה שלו, אז זה משדר סטייה מהעיקרון האקדמי הבסיסי ביותר. זה בעצם מה שהאוניברסיטה עשתה. זאת הייתה המטרה. להשתיק אותו כפי שהוא התבטא בעבודה הזאת. וזה היה המחיר שהוא שילם. פתאום הוא נהפך לעוכר ישראל, אדם לא רצוי במדינה הזאת, שגורם נזקים. זו הייתה תקופה איומה ונוראה. וגם התחילו איומים בטלפון. עכשיו, הילדים פתאום מתחילים לקבל טלפונים על אבא שלהם. אנחנו נשמיד אותך, אנחנו נראה לך, מי אתה, מה אתה. זה היה מפחיד. מה, אתה מרגיש שהמדינה נגדך? תראה, בגדול אני חושב שחברות לא אוהבות להתעסק בצדדים האפלים של ההיסטוריה שלהם. אנחנו לא יכולים לדמיין שבכיתה ד' המורה נכנסת לכיתה ואומרת, שלום ילדים, אנחנו העם שעשה רצח או גירוש או טרנספר בשביל להקים את המדינה. כל ציבור מספר לעצמו את הסיפור, כמה הוא צודק וכמה הוא בסדר. ושכל הדברים הפסולים, הרעים, השליליים שעשינו, זה בגלל שזה נכפה עלינו, לא בגלל שרצינו. ולכן אנשים מתרגזים כשמספרים להם משהו אחר. במלחמה יש הכל. תיקח את האמריקאים צועקים. מה הם עשו בווייטנאם? זרקו את השבויים מההליקופטרים. אז תגיד, אתה לא תגיד זה לאמריקאים. אתה לא תגיד את זה. אמריקה לא תסבול שיגידו להם דבר כזה. אני לפי דעתי, אנחנו עם טהור. תאמין לי טהור. אנחנו היינו כל כך בסדר, כל כך הומנים, והמוסר אצלנו היה גבוה. הרבה אנשים שפנו אלינו אמרו, תקשיב, אנחנו יודעים שהיה, אבל למה להגיד את זה? למה לספר את זה? זה מיותר. היה, בסדר. מקלקלים את השם הנפלא של המדינה. כן, הרבה אמרו לנו את זה. אם אני הייתי הולך להעיד שמה, כן, הבחור הזה היה מקבל את התואר. אתה מבין? כן, היה מקבל את התואר. אבל... את הבחור הזה השתיקו למשל, טדי קוראים לו. טדי, כן. השתיקו אותו, כן, השתיקו אותו. הוא הפסיד מהדבר הזה. אבל הוא כתב דבר, כן, שהוא לא קיבל גיבוי על זה. אבל הוא אמר את האמת. הוא אמר את האמת, כן. הוא אמר את האמת. אבל אמרו, זה לא היה, וכולם חקרו את אניור, חקרו אותי, חקרו עוד אנשים, לא ידענו ולא שמענו. אבל כולם ידעו. יש שכולם ידעו. כולם ידעו. I think the self-image of Israel as a moral society is something I haven't seen anywhere else in the world. How important it is to be exceptional. We are the chosen people. This is part of the Israeli self-identification as a very superior moral
people. And I grew up on this, the most moral army in the world. And I think it's very hard for Israelis to admit that they commit war crimes. Because basically their project of Zionism has a problem. It's a tragedy in a sense. Jews had to escape from Europe to find a safe haven, but you cannot create a safe haven by creating a catastrophe for other people. כל כפר שנלחם בנו, נלחמנו בו. לכל אורך הכביש לחיפה, כל הכפרים נלחמו בנו. אז הייתה מטרה בכל הכפרים האלה להילחם בהם, על מנת שהם יסתלקו. אז הם ברחו בלי מלחמה, בלי כלום. ברחו בלי מלחמה, בלי כלום. נכנסו לכפרים, עוד היו אפילו פיתות חמות. לגרש, אנחנו נלחמנו, לא גירשנו. מי שברח, ברח. יצא הכיבוש הגליל, שהיה קצת יותר מאוחר, ויש שני כפרים ערבים שאני לא זוכר מי זה הדרוזי ומי זה הערבי, נח וסז'ור. אז באחד מהם עשינו פרעות, ובשני לא פגענו, לא הסרנו שערה משערות לשם. מה אתה מתכוון פרעות? לעזוב את זה. לעזוב את זה. זה הייתה בתקופה שבן גוריון אז אמר שצריכים לעשות את הכל שהערבים יברחו מהגליל. הרבצנו ושרפנו ועשינו כל מיני דברים, להביא אותם לידי כך שיברחו. עכשיו כל אחד והמוסר שלו, וכל אחד והפירושים שלו. עסקתי באמת ברוב הקרבות בכיבוש של הכפרים הערביים. תמיד הייתה הוראה, והייתה הוראה של בן גוריון, לגרש את האנשים משם. וזהו, אז גירשו אותם. לוד, רמלה, טנטורה, גירשו, ברור שאנשים עשו את זה. מישהו עשה את העבודה. היה מגיע כפר, זה כבר היה פק"ל, היה אוטומטי. היו באים אוטובוסים, לקח את האנשים ולהוציא אותם. כשכבשנו את המקום, טרקטורים חרשו את המקום. חרשו. לא נשאר זכר של כפר. למה? לא רצו שתהיה, לא חזרה ולא זכר של המקום. Ethnic cleansing, which is what happened here, is exactly executed like that. There's no big program. There's no big command from Ben Gurion. You just make sure that people understand that the less Arabs would be in what becomes the Jewish state, the better. You know, you don't get a manual book of how to execute an ethnic. There is not the dummy's guide to an ethnic cleanser or, you know, how to do it. If you can achieve it by intimidating them 2 days before, by horror stories, okay. If that doesn't work, and you shoot 2 or 3 of them and they leave, very good. And if this doesn't work, because they resist, and you massacre, then you massacre. זה מדהים שבן גוריון הבין כל כך מוקדם שהנושא הזה של מה קרה לאותם 750-800 אלף פלסטינים ב-48 יהיה הנושא אולי העיקרי שימשיך להעסיק את מדינת ישראל לאורך כל שנותיה. אבל בסוף שנות ה-50 הוא הופך את זה לפרויקט מדינתי. הוא אומר, אני רוצה שיכתבו מחקר שיוכיח שהערבים עזבו מרצונם ולא גורשו על ידי כוחות צה"ל.
הצלחתי לאתר התכתבויות שקשורות לכתיבתו של המחקר. כותב אחד ההיסטוריונים שבן גוריון ביקש שיעסוק בכתיבת המחקר, ביקשת ממני לכתוב מחקר שיוכיח שהפלסטינים עזבו מרצונם על פי דרישות מנהיגיהם. כלומר, אין אפילו ניסיון לומר, כתבתי פה איזה מחקר, המחקר מראה X, Y או Z. לא. בן גוריון דורש שתיכתב היסטוריה, שיווצר נרטיב כביכול ממוסמך, שיראה שהפלסטינים עזבו מרצונם. ב-1988, אנחנו מציינים 40 שנה למלחמת העצמאות, היה צריך להשתחרר בארכיון צה"ל תיעוד היסטורי רב על המלחמה. התכנסו אנשים בארכיון ואמרו, אנחנו לא יכולים לשחרר מיד את הכל, ולכן חיברו מסמך מדיניות שמכיל קריטריונים לגבי איזה תיעוד היסטורי אנחנו חושפים ואיזה לא. למשל, המדינה קובעת שהיא לא רוצה לשחרר חומר שממנו עולה על גירוש ערבים, או פינוי יישובים ותושבים, או, וזה אהוב עליי, התנהגות אלימה נגד שבויים בניגוד לאמנות ז'נבה, או התנהגות אלימה נגד אוכלוסייה ערבית במעשה אכזריות, הרג, רצח שלא בהתאם לתנאי קרב, אונס, שוד, ביזה. חומר העשוי לפגוע בתדמית צה"ל כצבא כובש, נטול אושיות מוסריים. מה בעצם אנחנו למדים? שמדינת ישראל רוצה להגן בכל האמצעים שיש ברשותה על המיתוס המכונן של הישראליות, שזה שאנחנו הצבא המוסרי והחברה המוסרית ביותר בעולם. זה ה-DNA של הסיפור הציוני. בעצם מה שיש לנו, הציבור, שאני מגיע לארכיונים, זה רק חומר שעבר את המסננת הזאת. כלומר, זה רק חומר שמוכיח שלא היה גירוש, שלא היה העברת אוכלוסייה, שלא היה הרס כפרים. עכשיו, צריך להגיד, הסיפור הזה הוא סיפור שקרי, ולכן המדינה מבינה את העניין הזה ומשקיעה משאבים אדירים בשביל למנוע לא מהאנשים בחו"ל, זה מהיושבים בארץ לדעת את האמת על עברם. בבוקר אחרי הקרב מרכזים את האנשים והילדים בכניסה לכפר, מדרום לבית הקברות, ליד הסברס, ומשם אחרי זה מעיפים אותם לכיוון פרדיס. בפרדיס אין להם מספיק אוכל, אין להם אמצעי קיום, ואחרי שבועיים-שלושה מחליטים לגרש אותם הלאה מזרחה. השאלה של האוכלוסייה הערבית בשטחים שנכבשו על ידי הכוחות היהודיים הופכת להיות שאלה אקוטית. מה עושים עם האנשים האלה? במקרה של טנטורה יש עוד דבר שיש להם את המידע ואת הזיכרון על מה שקרה בכפר. יש פה סוד שאנחנו לא רוצים שהוא יהיה בין תל אביב לחיפה, במרכז הארץ. 1,000 אנשים שיודעים אותו, בדור הבא זה 100,000. עדיף שהאנשים האלה לא יהיו פה. הקטע העיתון הזה הוא מעיתון מעריב, מה-20 ביוני 1948. היו שם ישישים שחולשת זקנה הביאתם לסף הקבר. נער בעל שתי רגליים משותקות, נער אחד שקוצצו שתי כפות ידיו, חולים שהמוות חרט בהם את אותותיו. אישה אחת נשאה את ילדה לזרועה, ובידה השנייה אחזה בידה של אמה הזקנה. זו האחרונה לא יכלה להחזיק בקצב ההליכה, היא צעקה והתחננה שביתה טעית, וזו לא נענתה. לבסוף נפלה הזקנה מרגליה והשתטחה על הכביש ללא יכולת לזוז. הבת התחילה למרות את שערותיה, קרעה את הסמלה מעליה מרוגז ופחד, שמא לא תגיע למועד. וקשה מזו הייתה אסוציאציה על אמהות וסבתות יהודיות, שכך סרחו את דרכן בכבישים תחת מגלב רוצחים. יהודי לא יכול כמעט להימנע מההשוואה הזו. בוודאי לא ב-1948, כשדרכי אירופה עדיין מלאות בפליטים יהודים. אבל העיתונאי הוא נחרד מההשוואה, אז הוא ממשיך מיד ואומר, מובן שלא היה מקום להשוואה כזאת. גורל זה הם הביאו על עצמם. הוא עורך את ההשוואה, ואז הוא כותב, מובן שלא היה מקום להשוואה הזאת. למה הוא הכניס אותו, אם אין מקום להשוואה הזו? כי הוא מבין שבמובן מסוים יש מקום להשוואה הזו. בעצם כשמתקבלת ההחלטה לפנות את הפליטים של טנטורה מפרדיס אל מעבר לקווים, ההחלטה
אומרת גם במקביל לעשות את זה כאירוע של יחסי ציבור. ולעשות את זה כאירוע של יחסי ציבור, זה אומר שאתה מזמין עיתונאים ישראלים, אתה מזמין עיתונאים זרים, אתה מזמין צוותי קולנוע, זה דבר שהוא די נדיר באותה תקופה. בעצם יש כאן אירוע הפקה שנועדה לשידור בכל העולם. זה המוכתר של פרדיס. אנשי הצלב האדום לקחו מדי פעם ילד לזרועם, והצלמים צילמו, ועם האקט האנושי עוד נתראה ביומן של מטרו גולדווין מאייר. Buses run by the Red Cross conveying Arab refugees from territory of Israel, trudging on a journey across no man's land. They are mostly women and children. This is an example of how a transfer of population goes on in Palestine. התמונה שמתקבלת שכל סיפור הפליטות הפלסטיני הוא בעצם לא כל כך נורא. יש פה סדר, יש פה היגיון. זאת אומרת, אין לנו חשבון עם טנטורה, לטנטוראים אין חשבון איתנו, תראו איך אנחנו מטפלים בהם יפה. הצוות של MGM בעצם היה גם יום או יומיים לפני כן בטנטורה. החומר שהוא צילם שם לא נכנס לסרט שבסוף הופק, אבל אנחנו הגענו לחומרים המקוריים. מה שרואים שם בסרטונים האלה זה בימוי של הקרב על טנטורה. אנחנו לא רואים את התושבים המקוריים, אנחנו לא רואים שיורים על החיילים, אלא בעצם רואים כפר נטוש ומין תרגיל כזה שנעשה כדי לדמות את הקרב בטנטורה לקרב בלי אכזריות ובלי מקרים חריגים וכו'. אבל לאמת יש את הכוח שלה. כשאנחנו מסתכלים על החומרים, אנחנו רואים כפר שהתושבים שלו עזבו. אנחנו רואים חורבן. אנחנו רואים חביות שירו בהם, אנחנו רואים שרידים של ביזה. קל מאוד לא להתעסק בסיפורים מהסוג הזה. אבל כוח של האמת, אי אפשר להעלים אותו, וכשחם זה מתחיל לעלות אל פני השטח, יותר אנשים שואלים שאלות. אני, כדי להתמצא יותר במה שקרה, הלכתי לארכיון של צה"ל וחיפשתי את כל המסמכים שיכולים להעיר מה שקרה. בסוג של טעות הגיעו לידי איזה 2-3 מסמכים שברור לי לחלוטין שלא התכוונו שיגיעו אליי. ואחד מהם, הרמטכ"ל כתב לאלכסנדרוני. הנידון טנטורה, נמסר לי על ידי המחלקה לעניינים ערבים, כי חיילינו אשר נכנסו לטנטורה ביצעו מעשי חבלה רבים אחרי הכיבוש ללא צורך. עוד מכתב מ-9/6 מבסיס טנטורה למפקד החבל. בדקתי אתמול את הקבר אחים בבית הקברות בטנטורה, מצאתי שהכל בסדר. לא אני אומר קבר אחים, ולא אני אומר מקום קבורה בטנטורה, ולא אני אומר את הביטוי המסמרר הזה. הכל בסדר. תראה איזה כפר פיסטורלי היה אמור להיות.
כמו ביוון. ומה שנשאר מהכפר הזה זה הבית היחידי הזה שאנחנו יושבים מתחתיו. וכל מה שאתה רואה מסביב, הכל נהרס. מה שאני שמעתי פה, שהיה פה רצח המוני בטנטורה. וכל הגופות שנשארו פה נקברו בקברי אחים. ומי שקבר אותם זה אנשים מפרדיס. הייתה פה זוועה, מה שהם ראו. לא הם אמרו ככה, בכל מקום קברנו אנשים, בכל מקום. ככה אמרו, בגובה של ברכיים, ממש ברכיים, קצת מעל הברכיים. זה הגובה, רק להשכיב את הגופה ולכסות את הגופה. בשנת 91 היה כאן אחד מקיבוץ נחשולים. הוא רצה לעשות מועדון צלילה. ותוך כדי חפירות שהיו חופרים, גילו עצמות. איפה? עצמות של קבר אחים פה מאחורה. כשבאתי אליהם, אני אומר לו, מה אתה עושה? הם היו חופרים פה עם מחפרון, במקום הזה, הנה פה, במקום הזה. פה, איפה שאני עומד. מתחתיי, פה. אז אני, בתוך כדי העבודה ראיתי הרבה עצמות, מלא עצמות. אני שואל אותו, מה זה העצמות האלה? מה זה העצמות האלה? כאילו, נכנסתי לשוק. הוא אומר לי, העצמות האלה זה מזמנו של נפוליאון בונפרט. אמרתי לו, אני חושב שיש לך טעות. אלה הקברי האחים של הכפר הזה, זה מ-48. אז הוא בכלל סגר את העניין, כיסה את הכל, והוא נעלם מפה. בחנייה יש בית קברות שם, נעשה שם חנייה. יש שם קברות, יש שם בית קברות שלם. וכולם יודעים שיש שם בית קברות שלם, אף אחד לא תייחס לזה. ישרו את הכל חנייה ונעשה שם חנייה. איפה הצדק? איפה הצדק? איפה הצדק בקטע הזה? אין צדק. אנחנו לא יודעים על זה, כי לא היינו פה. אנחנו לא היינו פה בהתחלה. מה שידענו שהיה קבר אחים. את חושבת שעשו קבר אחים? כן. את ראית? מה ראית? לא ראינו כלום, אבל הם אמרו. החיילים של אלכסנדרונים. לא של... לא, הם לא דיברו איתנו על זה. כמה החבר'ה שנשארו בפרדיס, באו ואמרו לנו שזה... ערבים? כן. כאילו זה פה הקבר. אבל אנחנו לא שמענו ולא ראינו, ואנחנו לא יודעים. לא ראינו גם עקבות. כן, אנחנו באנו אחרי זה. לא היה כלום, לא ראינו כלום. رسمي نعم ذاكري وين دفنوه؟ برضه بالمقبرة بس تكون مش مطرح القبور كلها أجانب حطوها أجانب. أنت لما تروح هناك بتشوف المقبرة اللي هي من القديمة بتشوفها بمطرح وهذول أجداد مطرح بعدن مش بعدن هذول بمطرح. هسه مسكت البوسطة وانت فايت عيدك اليمين هاي مقبرة كبيرة هاي منه ولا كبلة ولا مغرب هذا كلها قبور هاي من حد ولا كبلة لحد النخلات هذا مقبرة للشجرات ولا شمال بكن 3 شجرات منها ولا شمال حوالي 30 متر هناك يعني أقل أكثر ما بحى شجرة وبقى التراب حواليها. There must be 2 mass graves in Tantura, according to the oral history. And not only according to the oral history. You go to people in Faradis, they tell you, of course there are 2 mass graves. We know where they are. Where are they? Under the parking lot. די ברור שלפחות חלק לא קטן של הגופות קבעו באדמה מתחת לחניון. אני חשבתי שההוכחה החותכת, הבלתי משתמעת לשתי פנים, הייתה, אם אני הייתי בא וחופר,
ומוצא שם את הקבר ההמוני, ששם נקברו האנשים. מי בעל העניין לחקור את זה? אתה בא אליי, אומר לי, בוא, יש לי פה את זה, תחפור, כי אני אומר שיש כאן כזה דבר. מה? סליחה, אני אומר שאין, אז מי יחליט? If we had the ability to go and look for the mass graves and find them and excavate them, official Israel, government, foreign ministry, mainstream academia, would find a way of saying that what we see is not what we see. I don't think it holds water. There is no reason to do it. I don't think they'll find anything there. And I don't think it's worth the effort. Don't you want to solve it once and for all? I don't care if it isn't solved. For me, and I don't think for the state of Israel, it doesn't work. It's a huge project, if it is possible at all, which I very much doubt. And for what? Because some idiot said. יש לנו כרגע על המסך צילום אוויר עדכני של אזור טנטורה. נעלה את הצילום אוויר משנת 1946. אנחנו רואים את הכפר לפני המלחמה, וכל מה שנשאר מטנטורה זה איזשהו בית אחד בודד שעומד פה על החוף, והסירות, שבאופן מפתיע תמיד מופיעות פה בכל הצילומים לאורך החוף. בתצלום הזה, משנת 1946, אנחנו יכולים לראות את מרכז הכפר, רואים פה את הדרך הראשית, כניסה לכפר, אזור בית הקברות. דרומית לבית הקברות, יש לנו את החלקה הזאת, שהיא למעשה מגודרת בסברסים, בתוכה אנחנו מזהים 3 עצים, 1, 2, 3. ואם אנחנו עוברים מתצלום של 46 לתצלום מ-49, אנחנו יכולים לראות שלאחר המלחמה, יש לנו פה משהו שנראה כמו סוג של תעלה, תעלה פתוחה. האורך שלה הוא כ-35 מטר, רוחב בין 3 ל-5 מטר. האזור הזה ספציפית עבר איזה סוג של פעולה הנדסית, שבה עשו פה, נקרא לזה, טיפול בפני השטח. בשביל לעשות תעלה כזאת, אתה צריך להביא לפה איזשהו טרקטור. זה לא שמישהו ישב עם טוריה והוריד פה את השכבה הזאת של הקרקע. אנחנו נעבור ל-49, ורואים פה בבירור, מישהו עשה פה משהו בצורה מאוד ממוקדת ונקודתית. איפה זה היום, הדבר הזה? אנחנו יכולים לראות שזה נמצא כאן. וזה מגרש החנייה של החוף ושל המוזיאון. לא סללו פה כביש ולא בנו פה. אנחנו יכולים לראות שבסיס התעלה הוא 2.6 מטר, והחלק הגבוה שלה הוא כ3.5 מטר. זאת אומרת, זו תעלה פתוחה בעומק של כמטר. זו תעלה פתוחה, מה שאתה רואה? זו תעלה פתוחה. כן, זו תעלה פתוחה. כאילו, יש לך פחות או יותר מיקום מדויק של משהו שאתה חושד. זה משהו שיכול להוביל אותך למקם את הכל, למקם את העדויות, למקם את כל הסיפור וזה. אבל לבוא פה ואתה יודע, להסיק, להגיד, אוקיי, בוא נלך לשם ונחפור ואז נגלה. אתה יודע מה, אולי כן, אולי לא. אבל יש לי תחושה שאם אתה חושב שאתה תבוא לפה ותחפור ותגלה פה משהו, אז מישהו כבר מזמן יקדים אותך. התעלה הזאת היא תעלה חפורה. ואם אולי אתה לא מבין את זה, כי אתה רואה את זה פה בדו-ממד, אבל אם אתה תסתכל על זה עכשיו בתלת-ממד, על אותו תא שטח, אתה תבין יותר טוב. אתה רואה את זה כמעט שנה אחרי, אתה מבין? ואז מישהו פה בא ופתח את זה, כאילו, ניקה את השטח. זה לא הכנה אלא יותר כמו ניקוי או שינוי של פני השטח. העלמת ראיות. כזו או אחרת.
למרבה הצער וגם למרבה הבושה, הדור הנוכחי לא מבין שכשהוא הולך באזור הזה של טנטורה, לא יודעים שבעצם הולכים על קברים המוניים שקברו את מי שגר שם קודם, ודאגו להסתיר את זה בצורה כזאת שבעצם הדורות הבאים יהלכו שם מבלי לדעת על מה הם דורכים. כמובן שזה הרבה יותר קל להתעלם בכלל מכל העניין, ואז אתה הולך עם מצפון נקי, אתה לא לכלכת את המצפון. אתה לא ראית, אתה לא יודע, אתה לא מכיר. הכל בסדר. אני לא יכול. יש פה אנשים שלא מעניין אותם. ההיסטוריה שלנו, שהם מוסרים לנו אותנו והם מתייחים לנו אותה, היא רחוקה מהאמת. צריך פה לשנות את המחשבה כלפי כל מה שהיה. להכיר בעובדה הזו שהייתה פה נכבה, נקודה. ואם יש מקומות שבאמת צריך לעשות מין אנדרטות כאלה על קבר אחים, כן צריך לעשות, אין מה לעשות. כי זו ההיסטוריה, זו האמת, לא צריכים להתבייש. נכון שהייתה מלחמה פה, הכל בסדר, סבבה, אוקיי? אבל יש פה אנשים שצריך לתת להם את הכבוד האחרון. הכרה, רק הכרה, עוד בלי לעשות כלום, כמו שנהוג היום באוסטרליה. ברור, האבוריג'ינים עדיין מקופחים וסובלים ודחויים, אבל המדינה באופן סמלי, באין ספור מחוות, מכירה בעוול שנעשה להם. וההכרה הזאת היא נקודת התחלה. לומר במפורש, ב-48 נעשו עוולות איומות לפלסטינים. גזל ושוד וגירוש וטבח. הדבר הזה עדיין לא מנצנץ אפילו באיזשהו אופק של החיים הציבוריים בישראל. נגיד בפרדיס היו באים היום, ואומרים, אנחנו רוצים לשים אנדרטה לזכר יקירנו. אני חושבת שלא ייתנו להם, כל הקיבוץ, לא רק אני. לא ייתנו להם, כי ברגע שהם מבקשים את זה, סימן שזה חשוב להם. אם זה, ברגע שזה חשוב להם, זה כבר מזיק לי. אין טנטורה פה. אין עכשיו טנטורה פה. אין כבר טנטורה. שיקחו את כל מי שקבור שם, ויקברו בפרדיס. אבל האנדרטה זה לא לקברים. כן, אבל זה, שמים אנדרטה כדי שלא תשכחי מה היה. נכון, זה מה שהם רוצים, נו מה. וזה מה שהם רוצים, ואני לא רוצה. לא רוצה. לדעתי יש להם זכות לזכור, מה את רוצה? בסדר, שיזכרו בשקט. כמו שאנחנו זוכרים שהיינו בכל מדינות אירופה, כן. הם רוצים לזכור שהם היו פה. זה לא יעזור, חברים, זה לא יעזור. ברגע שיש שלט זה עניין. הוא שואל מה דעתנו, לא שואל מה יעזור, מה אתה רוצה? שלט זה קניין. זה מביא את זה לרכוש, קניין, זה שלי. זהו זה. זה לא נגמר. ברגע שהם יגידו שהם השלימו עם זה, כן. לא השלימו עם זה, לא. זהו. עם מה השלימו? שאנחנו פה. יש לי דעה לגמרי אחרת, אבל אני אגיד אותה. אני הייתי לפני שנה בוורשה, ובכל חור אתה רואה אנדרטה לכל מה שקרה שם. אם הם עשו את זה בתוך העיר שלהם, מותר גם לנו. כי שירים ובת קול ברוע, מכתבי השלוח, מסילת חיי, געגועי, הן תפילותיי, כי קולי הוא עלה ברוח, הן
השכוח הוא האור הרך הנפקח בלילותיי ואתה הולך אליי יש דברים שאתה לא רוצה לזכור. נכון? כן. השכחתי את הדברים. כן, כן. עברתי טראומה נוראית. איבדתי את חבריי הטובים ביותר. אז ההשכחה זה מנגנון הגנה עצמית? כן, והשתדלתי לא לחשוב על זה. עד היום. עד היום. מה, מלחמה זה מלחמה. לא כל אחד יכול לדעת מה זה מלחמה. ואני אומר, מי שלא היה שם, לא יכול לשפוט אף אחד אחר. ממש לא יכול לשפוט אף אחד אחר. אתה עם עצמך. לא הרגשת אחרי זה בתקופות מאוחרות מה לעזאזל עשיתי, למה עשיתי? אני אומר את האמת, לא. אני אומר את האמת, לא. בלילה לפעמים הייתי מתוך שינה, הייתי מתעורר בזה, אבל לאט לאט אני החלטתי לא לחשוב על הדברים האלה, ממש לא לחשוב, והפסקתי וזהו זה. בשלכת נושב כבר הסתיו, האבק בדרכים עד שקע, והיום רק אלייך נשרף, וחולם על פגישה רחוקה. אין אפשר כי עוד ערב יבוא, והשער יחרוק לו דומם, ועינייך יהיו כה טובות, כמו אין מלחמה בעולם. אין אפשר שיהיה זה פשוט כבר מחר. אין אפשר ובג'יפ שעבר שגו בחורים כי נגמר. אין אפשר שיהיה זה פשוט כבר מחר. אין אפשר כי חדרך העצוב מחכה בחיוורון קירותיו, וקוראו לשנינו לשוב מקרבות, מדרכים ומסתיו. אין אפשר כי פתאום ניפגש במשלט או בדרך עפר. אין אפשר בין עשן ובין אש גם לחלום שהכל כבר נגמר. אין אפשר שיהיה זה פשוט כבר מחר. אין אפשר ובג'יפ שעבר שגו בחורים כי נגמר. אין אפשר שיהיה זה פשוט כבר מחר.